כל בוקר, כל פעם משהו אחר. אני רוצה להגיד לכם שהיום לקח לי לקום מהמיטה רבע שעה. כאבים של גב שרק על הסונים שלי אני מאחר. אין, לא מסוגל, אני לא יודע איך לצאת מהמיטה, אני עושה ככה, אני יכול, טוב, תישן, שייך בבית. מי שייך בבית? אני לא עימד היום, אני לא אתפלא במניין. תפך העולם, אין מצב. אני לא יכול לראות את זה בתור אופציה אפילו. אין מציאות. צריך לדעת, רבותיי, כמה אני מעריך את הדבר הזה. מה, מישהו יכול להגיד לי מה לעשות? אני יכול לבוא לפה שבוע, מה? מישהו יכול להגיד, למה אתה לא בא? לא רוצה לבוא, מה מי אתה? אני חייב לך משהו. לא רוצה לבוא. באתי ישר חודש ללכת, לעשות. שמלא עושים את זה, חודש נוסע לחול, ונציה, על סירות. אני פה, פה יושב כי הביתי, אני לא מחפש טיולים, אני מחפש כלום. תן לי ללמוד, תן לי להתפלל, תן לי לעבוד את הקדוש ברוך הוא. מי שנהנה היום, מפסיד ממחר, משם. פה יושב. יש קשיים, יש מלא פעמים בעיות של חשבונות, כן לעשות, לא לעשות, כן לעשות. אז אתם זוכרים שהיה פה את ההפגזות. היה יום שלישי, היה לי שיעור ביהוד. יצר הרע בא אליי. אמר לי, בשביל מה תלך? נראה לך שיבוא היום אנשים, הרחוב שקט, כולם פחדים לצאת מהבית. כן נלך, לא נלך, כן נלך, לא נלך. לא נראה לי שאף אחד יבוא. בסוף אמרתי לעצמי, מה שאת אומרת? אם יבוא אחד, צריך ללכת. זה שיעור קבוע, מה שאת אומרת? מצד שני אבל, יצא רע אומר לי, תשמע, אבל אשתך בבית פחדת, הילדים. מה עושים? עליתי לאוטו, אמרתי, אני אניע ואיסע ונראה מה יקרה. אחרי שאתה נוסע, אתה כבר נוסע. הגעתי ליהוד, ואותי לא האמנתי למראה עיניי כמה אנשים היו בשיעור. היה מלא יותר מתמיד. אמרתי, עליי לא הייתי בא היום. זה אחריות. אתם חושבים שלא קורה לאדם כל מיני מצבים שפתאום יש לו איזה קטע של אולי כן, אולי לא, אולי... יצרה תמיד מגיע. חוכמה היא לדעת תמיד איך אנחנו צריכים לנצח את המלחמה. לא לוותר.